אבא, יש מלא מתים, תשלח משטרה לפה. מתים? אבא, בבקשה, תשלח משטרה לפה. Hello everyone in Israel. I'm really excited to announce my performance. בלגן. שאהבנו אתכם. זה לא מספיק אותי, אני עומד לכם. ירו במישהי פה. לא. אמא, אבא, אני אוהב אתכם. יובלי, לנשום עמוק, להתחבא, להיות פני מתה. תהי מתה. יובלי, תהי מתה. ביי.